כאמור, לירן ליאני שפט עונה 18 משחקים בליגת העל. שפט את הפועל רמת גן בשלושה משחקים והיא לא ניצחה באף משחק. הפסידה בקריית שמונה, הפסידה לפועל חיפה, סיימה בתיקו עם רמת השרון. את הפועל עכו הוא שפט בשני משחקים, שני משחקי חוץ, בטדי בניצחון 1-0 על ביתר ירושלים, ובהפסד 1-3 מול מכבי חיפה. ליאני מוכן כ-1,000, אולי 1,200 צופים כאן בעכו. הפועל עכו היא זו שפתחה במשחק, שבתאי אל מרינקוביץ', גיא דיין לא מגיע אל הכדור. גוטליב. אלי כהן. האיש הזה מתוח, הודעה באמצע השבוע אחרי ההפסד מול בני סכנין שהמצב הוא קשה, אבל יש לו עדיין אמונה שניתן לעשות את זה. כחלון מסיט את הכדור הזה לדדי בן דיין, המנוסה. של דדי בן דיין נעדף, חוזר אליו. כהן, סגיב כהן, בן דיין. כבש את שער הניצחון לרשת של הפועל רמת גן במשחק הקודם בין השתיים ברמת גן. עכשיו כחלון, אל הרחבה, קדוסי לא מגיע. זגורי, יחד עם גוטליב. גוטליב מגיע אל הכדור. הכדור הזה יש לפועל רמת גן. עודד, מעבר ליכולות הידועות של השחקנים האלה, היום זה קצת שונה, זה לא תמיד היכולת, אלא עד כמה אתה רגוע לקראת משחק כזה. כן, ונכון, הקבוצה שתהיה רגועה יותר ותניע את הכדור ותיכנס יותר מהר למשחק, ואולי גם תצליח לכבוש שער, היא זאת שתשלוט יותר במשחק. אבל כשאנחנו רואים את שני המערכים של רמת גן ושל עכו, אנחנו רואים שבשתי הקבוצות המאמנים שמו דגש על מרכז מגרש, עם חמישה שחקנים קשר אחורי אחד וארבעה שחקנים לפניהם בתוספת חלוץ, ולכן כל פעם שהכדור יעבור לאחת הקבוצות, אנחנו נראה אותם שולחות הרבה שחקנים קדימה. המטרה היא שער, שער מהיר. אנחנו מקבלים עדכון על 1,500 צופים שנמצאים כאן באצטדיון. 250 עשו את הדרך מרמת גן, ועד כאן 1,250 מהצפון. חיימוביץ', הבלם שהתחיל את העונה בהפועל תל אביב, מסיים אותה והפועל רמת גן. מנגה לא מדייק. מרינקוביץ', אל כחלון. עכשיו חמו יחד עם מישאלוב. חמו מגיע לכדור, פורנית לבוקסנבאום. ראון צ'אנוב אל הרחבה, והכדור הזה יוצא לקרן. כדור קרן לזכות פועל רמת גן. כן, בוקסימום תופס את הראש, יודע שרמת גן שולחת הרבה שחקנים. תראה כמה אדומים ברחבה, טאג'אנוב מרים את הכדור, יש תנועה, מישאלוב מגיע לכדור, את הדחיפה של בוקסימום קצת, אבל קרן, ורמת גן תשלח הרבה שחקנים לקרן הזה. זהו בוקסנבאום, אני לא יודע אם יש עוד סמלים בכדורגל הישראלי, אבל אם יש, אז בהפועל רמת גן, בוקסה הוא אחד מהם, למרות שעבר ושיחק במכבי חיפה, מכבי הרצליה, בפתח תקווה, אבל עדיין הוא סמל. אבא שלו אימן כאן, אבא שלו שיחק כאן. כדור הקרן יוצא לחוץ. מה? עובר את כל רוחב השער. עובר את כולם, אבל מי שהיה צריך להפקיע זה אוננגה. תסתכל, אין לידו אף שחקן, הכדור אליו. איפה הטאץ', הטיימינג, הקריאה? הוא תופס את הראש כי הוא יודע, זה היה צריך להיות ה-1-0. אם היה עומד שם חלוץ קורר, אי אפשר פשוט להחמיץ משם. גם אם הכדור פוגע בך, אז הוא נכנס מכזה מרחק. גורש. לא של רמת גן. אי
מיכאל זנדברג הפצוע לא יכול לעזור לקבוצה שלו הפועל רמת גן. כל השחקנים שנמצאים היום על המגרש מהפועל רמת גן, ביחד, ביחד, כולם ביחד, לא כבשו יותר ממה שהוא כבש לבד בעונות שלו מחוץ לרמת גן כמובן. מכבי חיפה, ביתר ירושלים, זהו ארקין הבעלים שבדיווחים יעזוב את הפועל רמת גן בתום העונה הזאת. בן דיין מרחיק את הכדור, אבל זה מגיע לצ'אנוב, הצ'אנוב בועט, גוטליב נוגע, הכדור יוצא לקרן, עוד כדור קרן של רמת גן. כן, רמת גן התחילה טוב את המשחק, היא שולחת הרבה שחקנים קדימה, אקו נגררת אחורה, מאפשרת רמת גן לתקוף. כדור קרן של הפועל רמת גן. סגורי. אוננגה משאיר את זה אחורנית. הקפאת הכדור. המגיחה לחוץ. המגיחה של גוגה. קודם זה היה אוננגה ועכשיו זה גוגה. שוב, הוא מגיע לכדור, אבל הוא צריך לנגוח אותו לכיוון השאר. הרומני לא הצליח לגנוב את השאר הזה, והפועל אקו מחדשת את המשחק עם שבתאי. סגיב כהן, לא מדייק. שבתאי, בן דיין. שבתאי. בן דיין, בוקסנבאום, רינקוביץ', השנייה שלו בהפועל אקו, עשה שתי עונות במכבי פתח תקווה, משתלב מצוין בכדורגל הישראלי, שבתאי, סניר מישען, בשבילו זוהי עונה ראשונה בליגת העל, היה בכפר סבא, היה בבת ים, היה ברעננה, אבל הכל בליגה השנייה. יובל נעים בן 46, 10 משחקים, הפסד אחד, 5 תוצאות תיקו, 4 ניצחונות. הפעם הקודמת שרמת גן שרדה עונה, זה היה עם יובל נעים אחרי ניצחון 7-0 על מכבי אחי נצרת, ואחר כך במשחקי המבחן, ואז הגיעו בעלים חדשים ויובל נעים עזב לבני סכנין. דיין, סגיב כהן, בוקסה. כדור של גוגה לא מדויק, מישאלוב בולם אותו, מרינקוביץ'. כדור של מרינקוביץ', ארקין יוצא קצת מסוכן. כדור חופשי של הפועל אקו. גיא דיין. כחלון, שבתאי, קדוסי, בן דיין, כל אלה עומדים על קו 16 המטרים. גם מרינקוביץ' מצטרף אליהם, וגם מישאלוף, והכדור של גיא דיין, הנגיחה של מישאלוף לחוץ. כן, אז ראינו הרמה מצוינת של גד דיין, חדה, מישאלוב מגיע לכדור, נוגח אותו, לא נוגח אותו מספיק חזק, אבל זה ניסיון של אקו, ניסיון לא ראשון שלהם לכיוון השאר של ארקין. בוקסה. 0-0 בכל המגרשים האחרים. כאמור, כל שער. מיד נקבל עדכון, מיד נראה איך זה השפיע על הדירוג.
גוגה לא משתלט טוב על הכדור, מישאלוב דווקא כן, אבל המסירה שלו לא טובה. מנגה, חמו, ראובן. נשען? הכדור יהיה של הפועל הכל. 10 דקות ראשונות, אולי קצת קשה לתפקד בגלל המתח הרב, אבל רמת גן הייתה יותר דומיננטית, החזיקה יותר בכדור. ביום שני מכבי תל אביב מגיעה לקריית אליעזר, בנאדו יאחל לאוסקר את האיחולים על השחייה בתואר. אבל כמובן לא יעשה חשבון להיחפש להנחיל עוד הפסד למכבי תל אביב אחרי שכבר עשה את זה העונה במפגש בין שתי הקבוצות. הכדור הזה בידיים של גורש. בן דיין, כחלון, מרינקוביץ', אבל וובה בראון שולח את זה לחוץ. גם בראון הוא מאלה שחוו בהפועל רמת גן גם ירידה, גם עלייה, גם ירידה, גם עלייה, ושוב הוא עכשיו משתדל כדי להישאר בליגה. אלופת המדינה בכדוריד מיוצגת כאן, בכדורעף מיוצגת כאן על ידי קץ, המאמן שלה. גם בעיטה כדור אחד למסגרת של אקו, אקו עוד מחפשת את הבעיטה למסגרת של ארקין. כן, אבל ראינו לאחר 11 דקות 6 איומים, כל קבוצה 3 איומים, זה טוב. בסוף היא נראה גם שערים. קטצ'נוב קיבל מבוקסה. חמו בא כדי לקבל, זה הולך אחורנית לבוקסה. עכשיו בראון. חיימוביץ'. ליאור ראובן, כחלון גולש, ברמת גן משיגה כדור קרן. אומרים לנו שיהיה מה שיהיה, אלי כהן יגיע ביום רביעי לאקו, תהיה התוצאה אשר תהיה, כדי לחגוג את בר המצווה של רז טוויזר, עוזרו של יובל נעים, שהיה גם עוזרו של אלי כהן. כדור הקרן? ישאלוב מרחיק. שיר הרבה ידידים פה אלי כהן. בינתיים גורש יוצא. זגורי. שבתאי. תראו את הצ'אנוב בחוץ. אלמוג שריד, אנחנו איתך. כן, הרבה לחץ מאוד כאן על הספסל של הפועל אקו, יובל נעים, אנחנו אפילו רואים אותו כאן בולע כדורי אדוויל, מהלך די חריג בכדורגל שלנו, אבל זה מה שהלחץ כאן עושה במאבקי התחתית האלה כנראה. צריך להיות מרוכז היום. אנחנו עוקבים אחרי שני השחקנים האלה, זגורי בין ה-23, שבתאי בין ה-26, שניים ששיחקו את כמות המשחקים השווה. תפוקת השערים של זגורי טובה יותר מזו של שבתאי, אבל שבתאי קבע שערים חשובים, חשובים. אוננגה. סכנין עולה ליתרון של 1-0 באשדוד,
ואיך זה נראה בעקבות היתרון הזה של סכנין, אתם יכולים עכשיו לראות, סכנין עולה מעל הפועל באר שבע אל המקום העשירי, ובשלב הזה, במצב הזה, סכנין תישאר בליגה, אבל מוקדם, מוקדם. אנחנו כמובן, כשמציגים את הטבלה הזאת ומוסיפים לסכנין 3 נקודות, אנחנו מוסיפים לכל אחת מהקבוצות האחרות נקודה אחת על הטייקו שיש בכל המגרשים. זה כדי שתקבלו את המצב אונליין, כל רגע איך זה נראה. סכנין אגב, עם מפרש השערים הגרוע ביותר בתחתית, חשובות לה הנקודות באשדוד, במחזור האחרון היא תארח את ביתר ירושלים. מרינקוביץ', גוטליב, אין אף אחד מהשחקנים של אקו בחלק המגרש שלהם, כולם לפתע בקטע של מתקפה וזה יכול לעלות ביוקר. בוקסמבאו, זגורי, חמו נמצא בחלק הקדמי, זגורי מוצא את מנגה שבועט! ביתר ירושלים עולה ליתרון של 1-0 מול מכבי נתניה, ואם כך הרבה מקבוצות התחתית יכולות לנשום לרווחה, להיות רגועות. כך זה נראה עכשיו, ביתר ירושלים מטפסת אל המקום השביעי ונגמרו לה הצרות. לאשדוד גם ככה לא היו צרות, הפועל חיפה בוודאי יכולה לנשום לרווחה, גם בני סכנין. אני לא מרבה לדבר על השער הזה שסופג את מכבי נתניה, מהטעם הפשוט שעודד מכנס יושב לידי ואני ממש אוהב אותו. הדבר היחידי שאתה יכול להגיד, שאם פה על המגרש באקו יהודים שביתר מובילה, אז צריך לעשות להם משהו, כי הם יכולות, לפחות מתים את הוצאה תישאר ככה, עוד ליהנות. עוד מעט הם ידעו, אי אפשר להסתיר שום דבר מאף אחד. בינתיים יש לנו 3 שערים בבית העליון, יש לנו את השער של בני יהודה לרשת של קריית שמונה, בבית התחתון השער של בני סכנין באשדוד לרשת של אשדוד, השער של ביתר ירושלים מול מכבי נתניה. בוקסמבר, חיימוביץ', חמו, ראובן, זגורי נבלם, אבל הכדור הזה יצא לחוץ והוא יהיה של גורש, של הפועל עכו. האיש הזה בכחול, שימו לב, ישראל אסף, הוא אוהד של הפועל עכו והוא גר באילת. כמה קילומטרים זה? 1,000 קילומטר הלוך חזור הוא עושה כדי לראות את הקבוצה האהובה עליו, הפועל אילת. הוא מגיע ביחד עם יובל נעים, הפועל עכו כמובן. הוא מגיע עם יובל נעים למשחקים, 500 קילומטר לכל כיוון. זה אוהד ישראל אסף. מרינקוביץ', דיין, בן דיין, גוטליב, מי שמחכה לכדור, אולי הוא יגיע דרך שבתאי. שאלוף, כחלון, מרינקוביץ', בן דיין, כהן, מרינקוביץ',
ליאור ראובן עם כדור חזק, גוטליב, האיש האחרון בהפועל אקו, אל מישאן. זגורי לוחץ עליו, מישאן אחורנית לגוטליב, שני שחקנים צעירים. עבירי על מישאן. כן, אז גם מישאן מרשה לעצמו לצאת קדימה, להרחיק את הכדור מהשער של גורש, עברי הבורה. סניר מישאן, שיובל נעים מציב אותו בעמדת המגן, כן? זה מהכדור ככה הוא נראה יובל נעים שקד, אני לא רגיל לראות אותו ככה. אדוויל אמר על מוקסרים. לא יודע, הוא ראה מרחוק, אדוויל. טוב. שבתאי. אל כחלון. ארקין יוצא טוב וקולט. איתי ארקין לא החמיץ העונה אפילו שנייה אחת מהמשחקים של הפועל רמת גן. בוקסנבאום. גוגה אל ראובן. שוב גוגה. כחלון. כדור פנימה למרינקוביץ'. טוב לדיין שבועט. ארקין עודף לקרן. כן, התקפה יפה של אקו, אנחנו רואים את הסיום שלה, אבל כשליאור ראובן איננו והוא נמצא ורמת, ואקו יוצאת להתקפה מתפרצת, טובה, מהירה, היא גם מגיעה למצבים. הייתה של גיא דיין, הילד הזה מבית שען, והקבוצה מהעיר שלו בית שען חגגה עלייה מליגה ב' לליגה א', הוא רוצה לחגוג הישארות. צנוע. 22 דקות מהפתיחה, כדור קרן להפועל אקו. כדור קרן מבוזבז. מחר, כמו שמכבי תל אביב תעשה הופעת בכורה כאלופה בחיפה, מנצ'סטר יונייטד תגיע ללונדון לשחק מול ארסנל כאלופת הפרמייר ליג. היינו קודם את האוהדים של הפועל רמת גן, יכול להיות שהם עוד עושים דאבל השנה. עודד, יש להם סיכוי. 10 שנים אחרי שהניפו את גביע המדינה, יש להם עוד 90 דקות, אולי 120 דקות, נגד קריית שמונה, כדי לזכות שוב בגביע המדינה. מנגל בראון. ליאור ראובן אל הרחבה, בדיחה של חמו בידיים של גורש. כן, אז אנחנו רואים את רוב משחק ההתקפה של הפועל רמת גן דרך צד ימין, דרך ליאור ראובן, הוא עולה, לא תמיד הוא מספיק לחזור כמו שראינו קודם, אבל זה בסדר שרמת גן תוקף דרך הצדדים. ליאור ראובן בשנה שעברה במכבי נתניה, עבר הרבה קבוצות, המון ניסיון יש לו, היה בביתר ירושלים. אלון אנגה. מרינקוביץ', קדוסי. דיין, יש לו בעיטות חזקות, והכדור שלו פנימה! הפועל הכל על יתרון של 1-0. דיין עם השער הרביעי של העונה, אבל עם השער החשוב ביותר שהוא כבש מתוך 13 השערים שכבש כל הקריירה שלו. גיא דיין, הפועל אקו, 1-0. כן, שגיא דיין מקבל את הכדור במרכז המגרש, ואף אחד מהקו האחורי של רמת גן, אנחנו תכף נראה, לא יוצא אליו, הוא מקבל את הכדור, אף אחד לא יוצא לסגור אותו. הוא בועט מ-40 מטר, תשמע, ארקין חייב להגיע לכדור. זה נכון, זה ביתה חזקה, זה לפינה, אבל ארקין חייב לראות, להגיע לכדור. זהו, חיכינו לשער מהיר, מוטי, אני מקווה שאנחנו נראה עכשיו משחק הרבה יותר קצבי מצד שתי הקבוצות, ש...
שהכוח, שהכל לא תתגונן, אבל רמת גן בטח תשלחה הרבה שחקנים. עוד כדורסי על תקן המבשל, גיא דיין כובש את השער, יש לו בעיטות, נדמה לי שכל השערים שלו הם מהטווחים האלה, 30, 40 מטר, 5 קילומטר, משהו כזה, עכשיו הוא עושה את זה עם כדור שטוח, אבל עודד, אני מסכים איתך שהשוער צריך להיות מהטווחים האלה ערני יותר ולהגיע אל הכדור הזה. זה כדור ממרחק, הוא חייב להגיע. 25 דקות מהפתיחה, הפועל אקו אולי נועצת מסמר נוסף בארון הירידה של הפועל רמת גן. כך זה נראה כרגע, הפועל רמת גן ומכבי נתניה, וכל הליגה יכולה להיות רגועה אם התוצאות נשארות כפי שהן. עכשיו יהיו לנו כבר היום הזה שתי יורדות, הפועל רמת גן ומכבי נתניה, שתי הקבוצות האלה במשחקי חוץ. מוקדם כמובן להספיד, אנחנו רק נמצאים 26 דקות מהפתיחה, אבל זה המצב כרגע. בני סכנין ביתרון, ביתר ירושלים ביתרון, תיקו אפס בין באר שבע להפועל חיפה, ויתרון ליובל נעים על החבר'ה האלה, על האנשים של הפועל רמת גן, שלא מצליחים לכבוש כבר 6 שעות ברציפות, 6 שעות בלי שער, זכות אחד. רנן ברנובסקי, אנחנו איתך. טוב, אתם יכולים לתאר לעצמכם שהשער הזה העלה את מפלס הלחץ כאן עוד יותר על הספסל של רמת גן. אלי כהן תופס את ראשו, לא ממש מאמין לשער הזה שהוא רואה. בינתיים אולי שלך מוטי. בינתיים גיא דיין, האיש שכבש את השער, מחזיר את זה למרינקוביץ', מרינקוביץ' לדדי בן דיין, דדי בן דיין אחורנית, ואנחנו חוזרים אליך. חוזרים אליך, רנן ברנובסקי. אז אחרי השער הזה, מי שעורך בינתיים סוג של הכנות זה רן יצחק החלוץ. ביקשו ממנו להיות מוכן, עדיין לא מתכנן חילוף מאמן אלי כהן, אבל רן יצחק כבר מסדר את התחבושות, ויכול מאוד להיות שהוא יהיה האופציה הראשונה של אלי כהן. תודה רענן, זה בדיוק מה שאמרת עודד, שברגע שיהיה פיגור של אחת הקבוצות, יצורף עוד חלוץ, כי אף אחד, רגע בוא נהיה כאן, גוגה עוד מאבד עוד כדור, מנגה, בפעם האחרונה שמנגה היה כאן, הוא שלח שלישייה לרשת של דודו גורש, ורמת גן יצאה מנצחת, 3-0. היום גוגה עוד לא הגיע לאף מצב הפקעה אחד, והוא גם משחק מתחת החלוץ. החלוץ הוא דורין גוגה. הנה גוגה מקבל, לא, הוא לא מקבל, כי גוטליב מקדים אותו. כן, אז מה שאני חוזר ואומר, שברגע שנופלים שערים יהיו שינויים, ואלי כהן מבין שכשהוא מפגע 1-0, זה להכניס עוד חלוץ לחשבון שחקן הגנה, אולי קשר אחורים, לקחת סיכונים בחלק האחורי, אבל חייב לנצח, הוא חייב לחבוש. מנגה, שוויון באשדוד, 1-1 בין אשדוד לבין סכנין. זה כמובן משנה את התמונה. כל עוד אבל שנתניה ורמת גן לא ילקטו נקודות, אז זה ייראה כך, ועדיין שתיהן יורדות ליגה כבר היום הזה. אופיר חמו, בראון, ראובן, גוגה מחכה לכדור הזה בתוך הרחבה, גם מנגה שם. בראון שולח את הכדור, הנגיחה היא של מישאלוב. אליו ראובן, פנימה, גוגה, זגורי. בן דיין שלח רגל, חמו. אחת אחת נתניה, הצבע חוזר לפניו של עודד בכנס. ואנחנו כמובן נציג גם את הטבלה עכשיו. איך זה נראה עם השוויון הזה של מכבי נתניה? יש תקווה גדולה, גדולה, גדולה לעיר היהלומים. תגיד רק את המשפט הזה שזה לא נגמר. גם כאן באקו זה עוד לא נגמר. קודם כל אני שמח שאתה עכשיו כבר משתף פעולה. היו כמה דקות ש... שקצת... אני כל הזמן יושב בחישובים. אוקיי. מה אתה חושב? יש לנו בניידת השידור שמיד מרים לך את הטבלה ואתה רואה את המצב מיד. כחלון! קטוסי מחכה לכדור הזה, מרינקוביץ' גם תופס עמדה, כחלון מרים את הראש, רואה, שולח את הכדור פנימה, אבל זה לארקין. אלמוג שריד, אנחנו איתך.
כן, אז באקו כמובן שמחה מאוד גדולה מהשאר הזה, כל הספסל פשוט קופץ על גיא דיין, וגם שמחים עד עכשיו מהתוצאות האחרות שלא רואות להם בינתיים. עוד אני יכול לספר לכם, אולי נהיה איתכם? בוא נהיה עם מנגה שמקבל את הכדור לפני מישאלוב, שולח אל הרחבה, אבל הנגיחה של גוטליב עד ליאור ראובן, ראובן אל הרחבה, מישן מרחיק, שבתאי, בראון, עדיין החזקת הכדורי של הפועל רמת גן, עדיין הגיע למצבים טובים יותר, אבל לא היה לארקין מה לעשות מול הביתה הזאת של גיא דיין בדקה ה-25. חצי שעה של משחק על מוב שריד, אנחנו חוזרים אליך. כן, סיפור פיקנטי שאני יכול לספר לכם על כובש השער גיא דיין. יכול להיות שזה מלמעלה השער הזה, כי גיא דיין שומר מסורת, לא רצה להגיע ברכבו מכאן לבית שען ולחלל את השבת. הוא ביקש מהקבוצה לסדר לו מלון כאן באקו ולמשחק הערב. הערב הוא הגיע ברגל, כי הוא לא רצה לחלל את השבת, הוא הרגיש שיצא משהו טוב מזה, אז הנה, אולי זאת ההתחלה. רגע, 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 הפועל באר שבע עולה ליתרון של 1-0 מול הפועל חיפה. יש לנו שערים בכל המגרשים בתחתית, בכל המגרשים בכלל, כי גם בקריית שמונה כבר נכבש שער, ועכשיו הפועל חיפה במקום התשיעי, באר שבע בעשירי, אקו במקום ה-11, בני סכנין, ועדיין אקו, בני סכנין ומכבי נתניה עם סיכויי הישרדות במחזור האחרון. יהיה לכם השער החשוב ביותר שכובשת באר שבע בעונה הזאת. בן דיין, מרינקוביץ', כדור פנימה לכדוסי, ארקין יוצא, הכדור יהיה של ארקין. בראון, בוקסנבאום, זגורי, עבירי עליו, הכדור יהיה של הפועל רמת גן. ארקין, בוקסנבאום, בראון ואופיר חמו היו גם בירידה הקודמת של הפועל חיפה, של הפועל רמת גן, נשארו בקבוצה, היו שותפים לעלייה בשנה שעברה, והיום הם לא רוצים לרדת. דורין גוגה ליד הכדור, והכדור שלו נעדף לקרן. מה, כל כך הרבה שחקנים עולים לקדימה, אז לנסות לבעוט משם לשער, שדודו גורש, גם הכדור לא חזק וגם הוא מגיע בקלות לכדור. כדור קרן, נגיחה של כחלון פעם אחת, עכשיו יש שריקה, יהיה עוד כדור קרן לרמת גן. חמו, הזדמנות לרמת גן, גורש עודף בקרן. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כשדודו גורש התחיל לשחק כדורגל הוא שיחק בעמדת קשר בגיל 17, ואחר כך הפך להיות שוער, שוער ליגה מצוין, בחור בן 33. עוד כדור קרן, זגורי, כדור של זגורי ננגח על ידי גוטליב. מרינקוביץ', בראון, שבתאי, מרינקוביץ', כחלון פנוי כדי לקבל, הכדור הולך לכחלון, מרינקוביץ', כחלון יחד עם חיימוביץ', בן דיין, כחלון, שניים שגדלו במכבי תל אביב, בן דיין, סגיב כהן, שבתאי, מרינקוביץ', בן דיין,
הנעת כדור של הפועל אקו במטרה להוציא את שחקני העורף של הפועל רמת גן, אבל זה לא פשוט כל כך, וזאת גם הייתה הסיבה שגיא דיין העדיף בעיטה מרחוק. קדוסי כבר לא יכול היה להגיע למצב של הפקעה, הוציא לו אחורנית, ודיין פי עשה דין. עשר דקות לפני תוספת הזמן למחצית הראשונה, שער יתרון להפועל אקו, שער ששולח את רמת גן להתמודד בשנה הבאה נגד הפועל בני לוד, מכבי הרצליה, מכבי יבנה. ומי יודע, בצד המשחקים האלה ובמגרשים האלה, מי יודע, אולי איזה מפגש מול אחת הקבוצות היותר מוכרות באירופה. כל זה תלוי בשמונה במאי, כשרמת גן תתייצב לגמר גביע המדינה מול קריית שמונה. מנגה! טוב, אנחנו עם תזכורת ראשונה לבחירת השחקן המצטיין. היום הזה אתם נכנסים לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט 1, בוחרים את השחקן המצטיין, ואחד מכן יזכה בנופש בישראל. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. אנחנו חוזרים לחר הדשא באצטדיון טוטו בעכו. בן דיין, כחלון, בפעם הראשונה שכחלון יצא ממכבי תל אביב הוא עשה את הדרך לבני יהודה, והיא הייתה במאבקי הישרדות כמעט בלי סיכוי. ועוד במחזורים האחרונים הדריכו אותה יעקב אסיאג ונדמה לי חזי שרזי ביחד, וכחלון ביכולת טובה סייע לקבוצה הזאת לשרוד בליגת העל. גוטליב, חיימוביץ', ארתור לטצ'אנוב, הנה ידידינו זוהר בעלול שהבטיח לנו עוד לפני המשחק ככה בשיחה חברית שחומות אקו לא ייפלו. סגיב כהן לא מדייק, ראובן טצ'אנוב לא מגיע לכדור, זה יהיה כדור חוץ של הפועל אקו. לא מצליחה הפועל רמת גן לשמור על המקום שלה בליגת העל. לא מצליחה. ב-2009 היא עלתה, שרדה שתי עונות, ב-2011 ירדה, 2012 עלתה, ואולי ב-2013 לפי הקצב הזה, לפי התוצאה הנוכחית, אלי כהן, אולי יחווה את הירידה. זהו ארקין. שבידו גם צוות צילום שמציח כאן רגעים מסביב למגרש. כדור חופשי של הפועל אקו מהטווח הזה, כן, הוא יחפש את השער, זה מה שהוא עושה, והכדור הזה במשקוף. מה, אנחנו רואים? איזו בעיטה של גיא דיין
גם בביתה הזאת אנחנו רואים הבחור הזה, איזה מוכשר, איזה טכניקה בביתה, הוא לא סתם בועט מרחוק, הוא מחפש את השער, יובל נעים תופס את הראש, צריך רק לעודד אותו להמשיך לבעוט מרחוק. מסוכן הבחור הזה, גיא דיין. כאן במאבק שלו עם הצ'אנו, והצ'אנו הוא זה שנוגח. חיימוביץ', ראובן. מול כחלון. מנגה. כחלון. בן דיין. מישאלוב. סגיב כהן. כחלון. קדוסי, כחלון, מישן עושה את הדרך, הכדור הזה הולך למישן, צריכה לבוא הקבעה, באה מסירה למרינקוביץ' ומרינקוביץ' בועט לנעריה. כן, אבל שוב, התקפה יפה של אקו, התקפה מתוכננת, היא לא עושה הרבה התקפות, אבל כשהיא מגיעה קדימה ויש חילופי מקומות, כשמישן מקבל את הכדור, הוא לא סתם, הוא מחפש את הבן אדם, הוא רואה מפנוי, הוא מוסר שם את הכדור. כהן מישאן דיין מישאן הצ'שנו ויחד איתו הגבעת הכדור כחלון נוגח בוקס המרחיק עד מנגה אלה אוהדים שצועקים איי דה בי, איי דה בו, איי דה הפועל הכו. בראון. ראובן. גוגה. צ'יאסטה גוגה. אין הכדור הזה הולך, לא מסירה, לא לשער, בזבוז של כדור. לפעמים אתה יודע, גוגה עושה כל מיני דברים שאני לא מצליח להבין מה הוא חושב, מה הוא רוצה בכלל. ראיתי גם שזגורי, כשהוא עושה תנועה לידו, נשאר לעמוד ומסתכל א', זה לא מראה על קשר בין השחקנים. אני לא אתפלא אם רן יצחק נראה אותו מהר על קר הדשא. אגב, כאן בעכו יש קהילה של רומנים, לא מעט רומנים שנמצאים כאן, חלקם אפילו הגיעו לראות את הנציג שלהם, את דורין גוגה, אבל הוא היום יריב. קדוסי. בני יהודה מצטרפת אל המאבק. כרטיס לליגה האירופית אחרי ניצחון 1-0 על האלופה קריית שמונה. הפועל תל אביב נשארת במקום השלישי. הפועל תל אביב תשחק מחר בבלומפילד מול רמת השרון. אנחנו נשדר את המשחק הזה בספורט אחת וגם בספורט אחת HD. ואם אני לא טועה, המשחק הבא של בני יהודה מול הפועל תל אביב. אתה לא טועה, אתה תטעה אתה. גיבור המחזור הקודם, שמעון אבוחצירא ששלח רביעה לרשת של הפול האדל מהפועל תל אביב, ריצה היום עונש של צבירת כרטיסים צהובים, הוא יחזור לשחק במחזור הבא. בינתיים הפריצה הזאת, אבל יציאה טובה של גורש, הכדור שלו. כן, ראינו את מנגה מחליף מקומות עם זגורי, מנגה הולך יותר לצד שמאל, זגורי בא לצד ימין, אולי מנגה עם רגל שמאל יהיה לו יותר קל בצד הזה, וגם זגורי, ונראה שינוי בחלק ההתקפי, כי רמת גן בדקות האחרונות קצת נרדמה. חמו, זגורי. אתה יודע איפה זגורי גר, עודד? כן, כמה מטרים מהמגרש פה. באקו, כן. גורש יוצא ומאגרף לקרן. מכבי נתניה עולה ל-2-1 מול ביתר ירושלים. אני מניח שהאנרגיות כאן בעמדת השידור יהיו חיוביות יותר.
אחרי כדור הקרן, רק אחרי כדור הקרן נוכל לראות את הטבלה הזאת, כבר תהיה ככל הנראה הטבלה של המחצית. בינתיים גוגה, נגיחה של דדי בן דיין. אנחנו כבר נחכה לסיום 45 הדקות האלה כדי לראות את המחצית. בכל מצב, איזו נשימה עמוקה של מכנס. מה, אני גם מחכה לשערים עוד פה, שזה לא יישאר ככה. אוננגה אל בוקסנבאום, הילד שגדל בבית של הפועל רמת גן. דקה אחת תוספת זמן אל 45 הדקות שכבר שוחקו. זגורי איכשהו נשאר עם הכדור ואיכשהו מנסה עוד ועוד. עכשיו זה נעדף לרובן ועוד כדור קרן של הפועל רמת גן. קרן שמינית במחצית אחת להפועל רמת גן. קרן שמינית. אני לא יודע אם יש להם ממוצע של 8 קרנות במשחק שלם. יש משחק כל 8 קרנות גול? יש כזה דבר? לא, היה. כי יש לי איזושהי הרגשה כזאת. בשכונה, היה. כדור קרן של הפועל רמת גן, אולי הזדמנות אחרונה. גורש עודף. מתפרצת עכשיו של הפועל אקו, וגם השריקה של לירן ליאני לכדור חופשי. לזכותה של הפועל אקו הסתיימה המחצית הראשונה בבאר שבע, 1-0 לאלישע לוי ובאר שבע מול הפועל חיפה. הנה הסתיימה המחצית הראשונה, מספר 8, זה האיש שכבש בדקה 24 את שער היתרון של הפועל אקו. יובל נעים ממהר כדי לקבל דיווחים, תוצאות ממגרשים אחרים. רן יצחק נכנס לשחק במקומו של אופיר חמו, זה חלוץ על חשבונו של קשר, חלוץ בן 25, פתח את העונה הזאת ברמת השרון. בשנה שעברה היה בכפר סבא אחרי שפתח את העונה בראשון לציון, בחור שעלה עם ראשון לציון לליגת העל, גדל בקבוצת הנוער של הפועל חיפה, גולר גדול בקבוצת הנוער, קצת פחות זה הולך לו בקבוצת הבוגרים. בכל מצב, עכשיו ההתקפה של הפועל חיפה תכלול גם את גוג, של הפועל רמת גן תכלול גם את גוגה, גם את מנגה וגם אותו, את רן יצחק. המחצית השנייה, המחצית אולי האחרונה שבה, המחצית האחרונה שבה להפועל רמת גן יש סיכוי, יכולה להשאיר לעצמה סיכוי הישרדות. מתחילה. כרגע אנחנו מזכירים שוב, כך זה נראה בתום המחציות בכל ארבעת המגרשים שמורבים בתחתית, ובשלב הזה כולן מלבד אשדוד והפועל רמת גן מסובכות. דיין שבתאי אל מישען, שבתאי יובל שבתאי, יש רקורד במכבי קריית אתא, בקריית שמונה, במכבי אחי נצרת, אבל כאן כמובן הוא הביא את הכישורים שלו לידי ביטוי. בוקסנבאום, גוגה, דיין, רינקוביץ' אל סגיב כהן, ראובן, בוקסנבאום, עבירי אל גוגה, כדור חופשי להפועל רמת גן. זאביק, הכוונה היא כמובן לזאביק חיימוביץ'. דיברנו על סמלים, גורש הוא סמל. עוד אחד פחות.
גוגה ומנגה ליד הכדור, מנגה וגוגה ליד הכדור, ארבעה שחקנים של הפועל אקו מציבים חומה. מי רץ אל הכדור? גוגה בועט לעמוד, זה נעדף, בן דיין מרחיק, מרינקוביץ', כחלון, גורן ליאני קרוב מאוד לאירוע ולא שורק על שום דבר. נחזור ונראה עוד מעט את הקטע הזה שבו גיא דיין מנסה לחלוף על פני שחקן של הפועל רמת גן, מוכשל או לא מוכשל, מיד נראה. כדור כבר בעברו השני של המגרש אצל רמת גן. רן יצחק מסתובב, יורה, זה נדף אצל גוטליב. בראון, מנגה מול משען, זמן טוב כדי לחזור ולראות את הכדור הזה שבועט דורין גוגה אל קורת שערו של גורש. מהזווית של גורש כך זה נראה. בינתיים שבתאי משתחרר, כדור רוחב לכדוסי, זה בחוץ. טוב, זה מה שנראה לדעתי במחצית השנייה. את רמת גן שולחת הרבה שחקנים קדימה, אקו מתפרצת, מנסה להפקיע. אנחנו רואים דילול בהגנה של רמת גן, אם קדוסי יוצר לעצמו את הכדור טוב זה נראה אחרת. זה מה שהתסריט שלדעתי התבשל עד סוף המשחק, כשרמת גן חייבת להיות מאוד מאוד מרוכזת ליד השער, כי זה שהיא תשלח הרבה שחקנים קדימה זה עדיין לא אומר שהיא תוכל לכבוש. 40 דקות לפני השריקה האחרונה, חייבים השחקנים של הפועל רמת גן להבין שאלה הם 40 הדקות החשובות ביותר שלהם העונה. לאור התוצאות מכל המגרשים האחרים, ניצחון של הפועל רמת גן משאיר את ההכרעה למחזור האחרון. רגע, קדוסי בועט פנימה, הפועל אקו עולה ל-2-0 והפועל רמת גן בדרך לליגה הלאומית. אוהד קדוסי כובש את השער ה-13 שלו העונה, הפועל אקו עולה ל-2-0. אלי כהן רואה את הליגה הלאומית. שוב, הפקרות בהגנה של הפועל רמת גן, הקבוצה לא בעניינים, לא מרוכזת, קדוסי מקבל את הכדור לבד, אף אחד לא רץ איתו, אף אחד בכלל לא שם לב שיוצא כדור. בחוכמה מרינקוביץ' עושה, רואה את התנועה של קדוסי, נותן לו את הכדור, וקדוסי היום לא עשה הרבה, אבל אחראי על הניצחון אם יהיה כזה, בישול אחד, שער אחד, מסתבר שלא צריך לגוע הרבה בכדור, צריך להיות יעילים, וזה מה שקדוסי עושה היום. זה כל כך נכון, כי קדוסי לא עשה כלום, לא עשה כלום! גם בישל לדיין, וגם כבש בעצמו, והפועל אקו עם 2-0. אף קבוצה בתחתית אין יתרון של שני שערים, כמו שיש לה הפועל אקו, ויובל נעים מקים את כל שחקני הספסל שלו לערוך תרגילי חימום. וזה כולל את טאגה, וזה כולל את רוי לוי. בראון, עבירה של סגיב כהן, כדור חופשי של הפועל רמת גן. עכשיו כך זה נראה, הפועל אקו עדיין במקום ה-11, אבל במרחק של נקודה אחת ממכבי נתניה, כשגם היא ביתרון של 1-0 בטדי מול ביתר ירושלים. אקו במחזור האחרון מול הפועל חיפה, מכבי נתניה מול באר שבע. זה הופך את המשחק של ביתר מול סכנין, אם ככה נשארת הטבלה. תסתכל, ביתר מול סכנין. ביתר מול סכנין. משחק שקובע לשתי הקבוצות, אם נתניה מנצחת היום. אבל אתה יודע מה, כמאמין בכדורגל הישראלי, יש לי הרגשה שזה לא גמור. לא גמור המשחק הזה? לא גמור המשחק הזה, כן. טוב, אנחנו פה, אנחנו לא הולכים לשום מקום. כדור חופשי של הפועל רמת גן.
או בוא נאמר עוד כדור חופשי של הפועל רמת גן. כמעט כל השחקנים האדומים בתוך הרחבה, גם הלבנים. עכשיו הכדור, אוננגה ניסה לנגוח, זה נעדף למרינקוביץ' והמתפרצת עכשיו היא של הפועל אקו. הפועל רמת גן עשתה מתחילת העונה כמה וכמה שינויים עזרים, היה לה סבסטיאן סברד שכבר איננו, ומירוסלב פייץ' קרואטי ששיחק איזה רבע שעה במחזור הראשון ואיננו, ואנטון ארכיפוב נמצא כבר בהפועל בני לוד, ולידור כהן עבר לכפר סבא, ובר אביטן עבר לנצרת, ומיכאל זנדברג שידע ימים יפים במכבי חיפה ובביתר ירושלים חזר לקבוצת נעוריו ולא יכול לעזור לה ברגעים הקשים ביותר של העונה. בראו יצחק טצ'אנוב זגורי ארטורה טצ'אנוב גוגה גיא דיין מקבל טיפול מחוץ לקווי המגרש והפועל אקו משחקת בעשרה שחקנים. אני רואה אוהד אופטימי של הפועל רמת גן שמניף דגל ביציע, מיד גם אתם תראו את זה ואתם יודעים מה, יש לי הערכה מלאה לאיש הזה, לאופטימיות שלו, לעדה שלו, זה בסדר גמור, זה בסדר גמור. הפועל רמת גן באמת יחסית לכל קבוצות התחתית הציגה כדורגל איכותי, אולי כדורגל טוב מכל האחרות, אבל זה לא הספיק. משהו בחלק הקדמי לקה בחסר, ההססנות בהגנה, פגעו בקבוצה, אבל בסך הכל מבחינת הזדמנויות, הקבוצה הזאת הגיעה להזדמנויות. במשחק הקודם בין שתי הקבוצות האלה שהיה באצטדיון ברמת גן, הייתה רמת גן טובה מהפועל אקו, ואז בדקה האחרונה דדי בן דיין התרומם ונגח שער שניצח את המשחק 2-1, ואולי זה בעצם ההבדל הגדול בין שתי הקבוצות האלה. זה בעיקר בעיות בשחקני ההכרעה של רמת גן. מנגה התחיל מצוין את העונה, כבר הרבה זמן שהוא לא כובש, גם זגורי שהם מאוד תלויים בו, חלש מאוד בתקופה האחרונה. כדור סים, כדור לכחלון, בראון מול כחלון, כחלון משתחרר ובועט, ארקי נודף. אתה מבין, אז רמת גן היא שולחת הרבה שחקנים קדימה ומי שיותר מסוכנת ומגיע למצבים זה הפועל אקו, היא משחקת נכון, היא משחקת מהיר ומנצלת את הדילול בהגנה של רמת גן. קדוס היא מקבל את הכדור, כחלון נמצא לבד, אין שם, לואי רובן לא מספיק לחזור, הם עושים פעולות יפות, גם כחלון, תנועה יפה מצד שמאל עם רגל ימין, זה יכול היה להסתיים גם בשער. בהיסטוריה של הפועל רמת גן יש גם אליפות אחת ב-1964 עם איזה שחקנים, עם איזה שמות ובכלל בהפועל רמת גן שאולי הייתה מהראשונות שקיבלה את הכינוי אימפריה שיחקו ענקים, ענקים מהכדורגל הישראלי. ינקה לחודורוף עליו השלום הגן על שער הקבוצה הזאת, שלמה לוי שיחק בה, רובן כהן שיחק יותר מכל אחד אחר בקבוצה הזאת, צביקה איימן, חנוך מורדכוביץ'. רגע, אל תספיד, מוטי, אל תספיד, זה לא נגמר. זה לא נגמר? אוקיי. אתה יודע, 2-0. בסדר, 2-0. אתה יודע, אנחנו דקה 57. בסדר, אני מסכים איתך, כל מה שאתה אומר, אני חושב שבכדורגל צריך לעשות את המלחמה עד הסוף. זה בסדר, זה בטוח. לא מעט מהאוהדים שנמצאים כאן זוכרים את אותם ימים. לא, לא הצעירים האלה, הצעירים האלה באו בשנים של הנדנדה, שעלו וירדו, עלו וירדו. צריך לא לקבל סחרחורת מהעליות והירידות האלה. אתה יודע שאפילו אחד מהפרשנים שלנו בספורט 1 ובספורט 2 שחק בהפועל רמת גן. אתה יודע מי?
אחד מהשחקנים שיחק בהפועל רמת גן מהפרשנים שלנו. כן. אני יודע שזה לא אני. לא, אתה לא. אבל... לא קיבלו אותך להפועל רמת גן. לא, אז תזכיר לי מי זה היה. ג'ימי טור קיבלו. אה, נכון, ג'ימי טור. ג'ימי טור היה שיה פיינגנבאום היה, פרימו היה. רונן חרזי היה, יובל נעים היה. שולי גילארדי. והבלתי נודע, רוני קלדרון. הנה, ראינו גם דמויות מאותה אליפות של 64. אבל... אנחנו, איך עודד מכנס אמר, אל תמהר להספיד, אני לא מספיד. יש כדור חופשי להפועל רמת גן, בחלק המגרש של הפועל רמת גן. שתי עקיצות של הפועל אקו, אפשר להגיד עקיצות, עודד? כן, אפשר להגיד עקיצות. אמרתי שרמת גן הייתה עם הרבה שחקנים בחלק הקדמי לא תכליתית, ואקו פשוט מסוכנת. אני לא יודע אם יש כינוי לשחקני הפועל אקו, אבל היום הזה אפשר בהחלט לקרוא להם הדבורים. בוקסנבאום ניצב במרכז ההגנה כמו בלם. בראון, כדור חוץ. בוא נראה מה יש לאלי כהן לעשות, עוד איזשהו שינוי מבחינת השחקנים של הספסל. כן, להכניס עוד, כן. נראה אולי צ'קנה, צ'קנה זה זה שהפקיע את השערים החשובים שלהם בליגה השנייה והעלה אותם, אולי הוא ייכנס, יכניס את הרבה רצון, הרבה אמביציה, דחיפה קצת, אני יודע שיעיר קצת אותם בחלק הקדמי. אני רואה שהכוונה היא להכניס את בורגיץ' מירן. הוא שער אחד לבורביץ' נראה, לא יעלה את כמות השערים שלו במשחק הזה. ארתור הצ'אנוב. ילד שחגג גביעים עם הפועל תל אביב, אולי חווה היום, פעם ראשונה, ירידה. בוקסנבאום. יצחק, מנגה, בוקסנבאום, מנגה, גורש עודף לקרן. תשמע, מנגה זה האיש של המשחק, מנגה יכול להוציא את רמת גן מהמצב הזה, נכון, הוא בתקופה לא טובה, הוא לא כבש הרבה שערים, אבל יש לו את היכולות, הוא, זגור, איראן יצחק. גוגה יוצא, מרין, מירן נכנס במקומו. מירן בורגיץ' זה חלוץ בחלוץ, זר בזר. נורא קרן של מנגה. חיימוביץ' שם. בוקסנבאום, בועט למשקוף! ועכשיו אוננגה. מרינקוביץ', מרינקוביץ' רואה את קדוסי, הכדור הולך לקדוסי, קדוסי יכול לעשות 3-0 ולסגור עניין, וקדוסי בועט, זה לא נכנס. רמת גן תוקפת, רחמנות על רמת גן, היום לא הולך לה, הכדורים שלה הולכים לקורות, אקו יוצאת, יוצאת מן הכלל, קדוסי עובר, יכול היה לבעוט יותר חזק, אבל אנחנו רואים שזה שאתה שולח הרבה שחקנים קדימה, זה עדיין לא עוזר. רמת גן שולחת הרבה שחקנים קדימה, כדור גדול של בוקסנבאום לקורה. קשה, קשה להמשיך לשחק עם תסכול כזה שאתה מגיע למצבים ולא לא מצליח לכבוש, אבל אני חושב שכאן נכנס המאמן והאופי של השחקנים, הם צריכים להאמין, יש להם עוד חצי שעה בשביל לנסות לחזור למשחק. מטפלים באדי גוטליב. חוזרים אל הכדור הזה שיורה בוקסנבאום. היה כאן מפגש ראשים בין חיימוביץ' לבין גוטליב. זה מה ששלח את שניהם, את גוטליב, לטיפול רפואי, ואחר כך הביתה של בוקסנבאום אל משקוף שערו של דודו גורש. כדור קרן! רק שניים משחקני הפועל אקו בתוך הרחבה, וארקין יכול לקלוט את הכדור באין מפריע. שם,
דיין נשען, שבתאי מרינקוביץ', קדוסי, יצחק זגורי מול משען, זגורי משתחרר, רוצה כדור עונשין מ-11 מטרים, גירן ליאני לא שורק, נשען, דיין, מרינקוביץ', דיין, מרינקוביץ', כחלון, אבל ליאור ראובן משתלט על הכדור, משתלט על המצב, מחלץ, אבל טועה, ונותן לקדוסי, וקדוסי עכשיו מסתובב, הולך אחורנית, מוצא את מרינקוביץ', שבועט לחוץ. קדוסי בפעולה חכמה, הוא רואה שהוא לא יכול לעבור את שני השחקנים, הוא מחזיר את הכדור אחורה ומנסים להתחיל הכל מההתחלה. קדוסי חוגג היום 150 משחקים בליגה הראשונה. החלוץ הזה, חלוץ הימתני שקבע 37 שערים בקריירה שלו, כולל השער היום, לא קיבל אף פעם הזדמנות בקבוצה גדולה כדי להוכיח את היכולות שלו, אבל הוא חלוץ מסוכן, וגם ביום לא מי יודע מה כמו היום הזה, עדיין קדוסי הוא זה שבישל את השער הראשון לגיא דיין וחבש בעצמו את השני. 2-0 להפועל עכו, הפועל רמת גן, השעון מתקתק, השעון מתקתק, רשומים מקרוב את הליגה הלאומית. בוקסנבאום, זגורי משאיר את זה למנגה שבועט גבוה, פעולות יפות של כדורגל יפה בתנאים האלה, וסיומת כל כך גרועה של מנגה. עוד הפניה לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכם יזכה בנופש בישראל. תוכנית ספורט נקודה, כל יום בין 6 ל-8 בערב ברדיו ללא הפסקה, עיתון סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. הפועל עכו והפועל רמת גן עלו ביחד אל ליגת העל בעונת 2008-2009, כשעלו 5-6 קבוצות מהליגה השנייה. עכו עלתה מהמקום השני, רמת גן עלתה מהמקום הרביעי. עכו עשתה את זה עם ירון אוכנבאום. רגע, בואו נראה את רן יצחק שבועט גבוה. גורש היה בעלייה הזאת, שחר סימנטוב היה בעלייה, גרזיצ'יץ' היה באותה עלייה, גבע ברקאי, בן בנימין שעכשיו במכבי נתניה, וליאור לוי שעכשיו בקריית שמונה. אגב אוכנבאום שהצעיד את עכו לעלייה לליגת העל, היה גם שותף לירידה של הפועל רמת גן מהליגה הראשונה באותה עונה שהתחיל שלומי דורה ואוכנבאום סיים אותה ולא הצליח להשאיר את הקבוצה בליגה. 66 דקות, 2-0 להפועל עכו, וובה בראון קדימה, מישאלוב מרחיק עד כחלון, משאיר את זה לבן דיין, קדימה למרינקוביץ', שבתאי, בראון, דיין נשאר עם הכדור, חיימוביץ', בראון, צ'אנוב, זגורי, יצחק,
תשמע, רמת גן הכניסה את בורגיץ' שעכשיו נוגע בכדור, אבל כמעט ולא פעל עד עכשיו, והוא האיש הקדמי ביותר של הקבוצה. פס האחרון, ליאור ראובן, ארבעה שחקנים מחכים לכדור. שבתאי, חיימוביץ' מולו. חיימוביץ' מאחוריו, שבתאי פנימה, אין אף אחד. יצחק, זגורי. יש כאן התנפלות של שחקני הפועל אקו על כל כדור, יש כאן רצון יותר. ויש פה משחק מאוד מאוד לא חכם של החלק ההתקפי של רמת גן. זגור, במקום לתת את הכדור לנוע בלי כדור. עוד איזה שהפועל רמת גן בתוכם, בתוכם נגמר להם האוויר. יש משהו במה שאתה אומר לדעתי לגבי כמה שחקנים. הפועל רמת גן כבר אנחנו רואים אותה לא בתבנית טובה של קבוצה, כבר יש את התפקירות, אבל תראה, שער אחד יכול פה להעיר את הכל. שער אחד, האם הוא יבוא? רובה בראון. פנימה לרן יצחק שבועד, פנימה, 2-1. זה בדיוק מה שאמרתי לך. שער אחד רצית, שער אחד אתה מקבל. הפועל רמת גן בתמונה, במסגרת. רן יצחק כובש ומכניע את דודו גורש. מה, זה שער חשוב, זה שער שיכול להעיר את השחקנים, להחזיר להם את הביטחון, יש להם מספיק זמן, יש להם הרבה שחקנים בחלק הקדמי, שער יפה מאוד, מנגה, דיברנו על זה, איזה פס עומק נהדר לרן יצחק שמוביל את הכדור, מושך אותו קדימה, הסיום שלו הוא גם סיום נפלא, זה אולי הסיום הכי טוב של רמת גן מאז פתיחת המשחק, אבל אפשר להגיד שאתה לקראת סוף המשחק, אנחנו נראה פה משחק עם, יכול להיות, אפילו עם דרמה. אחרי שכבר הזכרתי, אחרי השער של גיא בן דיין, שהוא מבית שען, אז אני לא אזכיר שרן יצחק מבית שען? בוודאי שאני אזכיר. רן יצחק מחזיר את הפועל רמת גן לתמונה, 2-1. אנחנו בדקה ה-70. בינתיים שבתא, פרויקט גבוה. האם השער הזה שרן יצחק יחזיר את האנרגיות לשחקני הפועל רמת גן שנראו שפופים, מדוקאים, מקומטים? יכול בהחלט להיות. בראון, יצחק, בוקסנבאום, בראון. בעוד שבועיים בראון יהיה בן 24. הבחור הזה מעולם לא קבע שער בליגת העל, וכבר יש לו כמעט 50 משחקים בליגת העל. עכשיו הוא ניסה, עכשיו הוא קיבע. כשרואים את מספר האיומים של שתי הקבוצות האלה, אז כן, יש כאן עוול מבחינת התוצאה. כן, אבל זה עוול שיכול להשתנות. תראה, יש הרבה זמן, יש מעל 20 דקות ברמת גן. איך אמר יובל, רגע, בוא נראית. איך אמר יובל נעים בתום 45 הדקות הראשונות, מחכות לנו עוד 45 דקות קשות מאוד. ולמרות ה-2-0, מתברר שהוא צודק. אבל מזה תצטרך לזה רמת גן מהמתפרצות של אקו. דיין, אל כחלון, אבל ראובן מגיע לכדור. עייף ראובן וחלז, הוא מאבד כדורים מאוד מאוד קריטיים מבחינת הפועל רמת גן. מרינקוביץ', קדוסי, מרינקוביץ', אוננגה, יצחק, בוקסנבאום. בורגיץ', ראובן, חיימוביץ', יצחק. ארתור, אתה צ'אנוב. שבתאי. דיין. מרינקוביץ' אל כחלון. ליאור ראובן בא כדי לסגור. כחלון מרים את הראש, רואה את מרינקוביץ', רואה את קדוסי, משתאה מעט.
יחפש את קדוסי, ימצא את ראובן. רענן ברנובסקי, אנחנו איתך. השער הזה של רן יצחק הפיח שביב של תקווה על הספסל של הפועל רמת גן. אלי כהן מבקש שוב ושוב מהחניכים שלו, תגביעו כדורים לכיוון בורגיץ' ורן יצחק. הוא מבקש מהם כל הזמן להגביע כדורים לכיוון הרחבה, לנסות לנצל את משחק הראש גם של יצחק וגם של בורגיץ'. ליום כזה שבו שמים על שחקני כדור... היית איזה ניסיון נועז של דיין? כן, ניסיון מעניין, הוא רואה את ארקן מחוץ לשער, אבל תראה מה שקורה. רמת גן שולחת הרבה שחקנים קדימה, להרבה מהם אין כוח לחזור חזרה, ולכן היא צריכה להיות מאוד מרוכזת בחלק ההתקפי. בחלק ההגנתי צריכה לשמור קרוב, היא צריכה להיזהר מהמתפרצות. אנגה בועט לחוץ, ויהיה חילוף על מוג שריד, אנחנו איתך. כן, האמת שגיא דיין סובב את הקרסול כבר לפני כמעט 10 דקות, יובל נעים החליט להשאיר אותו למגרש בשביל המצבים הנייחים, עכשיו דיין מסמן שהוא לא יוכל להמשיך יותר וטאגה נכנס. אגב, כלקח מהשבוע שעבר, טאגה הלך לעשות את החימום כבר עם החולצה עליו, הוא לא יוכל לאבד אותה. כן, זה חילוף יותר הגנתי, אמיר טאגה יותר באופי שחקן הגנתי, יהיה לו את הכוח לעזור בחלק ההתקפי, אבל נראה לי שהמשימות שהוא קיבל יותר לחזור לעזור להגנה. הנה גיא דיין, כובש שער ראשון במשחק הזה, יוצא בדקה ה-74. אמאי הטאגה נכנס במקומו, יש חולצה. זוהי רעייתו של רן יצחק, שכבש את השער המצמק לזכות הפועל רמת גן. הגברת יצחק רוצה שרן... שרן יצחק היא כן, רוצה. כן, היא רוצה שרן יצחק. אבל רבע שעה לפני תוספת הזמן, מרינקוביץ' מאיים על השער, לא. מנגה. יצחק. דיברת על צ'קנה? וגם דיברת על זה שליאור ראובן מאוד עייף. קרלוס צ'קנה נכנס לשחק. רענן ברנובסקי, מה בדיוק היה שם? מי שהיה אמור לצאת הוא ליאור ראובן, המגן הימני, שכמו שאמרתם, התעייף קצת. בסופו של דבר סימן ארתור הטג'אנו. רגע, בוא נראה את רן יצחק עכשיו במצב, שולח לבוקסה, בוקסה, פנימה, בן דיין מרחיק, כן רענן. אז ארתור הטג'אנו סימן לספסל שהוא מרגיש את השריר הערך האחורי, והוא בסופו של דבר ככל הנראה זה שייצא, ממש בעוד מספר שניות, החילוף של קרלוס שקנה. בראון! הנה רן יצחק! הכדור הזה בחוץ. איזה כדורגל יפה. זגורי בכדור ענק לרן יצחק. תראה איך שהוא רואה אותו ובאיזה טאץ' שהוא נותן לו את הכדור. איזה יופי. אומנם היה לו קשה לרן יצחק. אז זה, הטאצ'אנוב הוא זה שיוצא. צ'קנה נכנס במקומו. גם הפועל עכו תבצע חילוף. עומד להצטרף אל המשחק ארסנייביץ'. יום שני, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, ספורט אחת, וגם אחת, HD. בוקסמבה. מישאלוב. מישאלוב קדימה, חיימוביץ'. כשפרדי דוד אימן את הפועל רמת גן בתחילת העונה הזאת, חיימוביץ' היה בהפועל תל אביב. היום פרדי דוד בהפועל תל אביב, חיימוביץ' כאן.
כל אחד והמזל שלו. צ'קנה. בוקסנבאום, ראובן, מנגה, בסללום הזה שמנגה עושה או מנסה לעשות בין טאגה לבין נשען, הוא זה שמוריד בסופו של דבר את נשען אל הדשא. אנחנו עם כדור חוץ ועם חילוף, כחלון הוא זה שיצא, ארסניאביץ' ייכנס במקומו. זהו דוניה שיינולץ, מנהל של הפועל אקו, לפני פתיחת המשחק, כששנינו הסתכלנו ככה על הים, אז הוא אמר לי, תסתכל איזה נוף, תסתכל. אם היו מקבלים נקודות על נוף, הפועל אקו הייתה אלופת המדינה. יצא לך כבר לראות פעמיים שמבטלים חילוף, עוד? גם עכשיו ביטלו אותו. סגיב כהן, דדי בן דיין. צ'קנה. בראון. בורגיץ'. עכשיו יצחק מחכה לכדור הזה, מנגה מחכה לכדור הזה, גם בורגיץ' מצטרף, שלושה משחקני הפועל רמת גן, וגורש מגיע לפני כולם. שגורץ' נענק מכאבים, אנחנו נותנים לכם עוד תזכורת לבחירת השחקן המצטיין. אתם נכנסים לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט 1, בוחרים את השחקן המצטיין, ואחד מכם ייהנה מזה כי הוא יזכה בנופש בישראל. תוכנית ספורט, נקודה. כל יום בין 6 ל-8 בערב, ברדיו ללא הפסקה. עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. איתה אחת של זגורי אל המסגרת, שבתאי עושה יותר עבודה עורפית היום ולכן לא הגיע למצבי בעיטה. בכלל, הפועל רמת גן בעטה יותר לשער, יותר למסגרת של השער, החזיקה יותר בכדור, אבל הכל הייתה תכליתית יותר. צ'קנה. בשלב הזה, 9 דקות לפני תוספת הזמן, בשלב הזה הפועל רמת גן נושרת מליגת העל, שנה אחת בלבד אחרי שעלתה. מכבי נתניה עולה ליתרון 3-1 אחרי שדייקה בכדור עונשין מ-11 מטרים, וטדי 3-1 למכבי נתניה. אחמד סבא עושה את זה, ומכבי נתניה אחרי שניצחה בשבוע שעבר את אשדוד עם צעד גדול מאוד להישרדות. בשבוע הבא היא מארחת את באר שבע. תדע לך, הנושא של יחס שערים, של הפרש שערים, הוא מאוד מאוד חשוב בשיא במחזור האחרון. נכון, נכון. שבתאי. טאגה אל סגיב כהן שמוצא את מרינקוביץ'. מרינקוביץ' בועט! וואו! מה, הוא לא עושה הרבה היום מרינקוביץ', אבל כשהוא בא מאחור, יש לו ביתר, אקו לא שולחת הרבה שחקנים, אבל היא רואה את השער, והיא מאוד מאוד מסוכנת. הסרבי בין ה-27 כמעט סוגר עניין במשחק הזה.
אדי בן דיין ראה כאן את הכרטיס הצהוב על בזבוז זמן, והפועל רמת גן עם בוקסנבאום ועם ליאו ראובנה שעבר לשחק מגן שמאלי שצ'קנה בעמדת המגן הימני. קשה לימני ברגל לשחק בצד שמאל, אנחנו רואים את זה שמקבל את הכדור מעביר לימין, גם קשה לו להגביע את הכדור רגל ימין. טוב, אקו כבר מסתגרת סביב הרחבה שלה, אקו כבר לא רוצה להפקיע אבל לא רוצה לספוג כדי לסגור את המשחק הזה עם ניצחון. וצריך לומר שגם אם הפועל רמת גן תשווה, גם אז היא תרד היום. עדיפה טובה של גורש, היא תרד כבר היום. כמובן, בהתאם לתוצאות במגרשים אחרים. כרגע, גם טייקו לא מספיק להפועל רמת גן כדי לשרוד. עוד פעם אני נזכר באותה אליפות של הפועל רמת גן ב-1964, 1-0 על מכבי חיפה, משער של משה פרל. והייתה היסטריה במכתש, אגב כאן יש שלט של אחד האוהדים, יש לי מכתש בלב. אך, איפה הימים של המכתש הגואש? האורדונים עם כדור קרן! חיימוביץ'! ראינו בהפסקת המשחק שלאקו יש דור עתיד עם קבוצת הנערים שזכתה באליפות, עבר יש לה, אתם יודעים, אדרי והסייג ונביל מנצור, וגם הווה כנראה, אם זה יסתיים כמו שזה מסתיים עכשיו, כמו שזה עכשיו. שבתאי, ההגנה של הפועל רמת גן לא מוכנה, אבל בורגיץ' נוטל את הכדור הזה משבתאי, הוא מוציא את רמת גן להתקפה עם בראון, אל מנגה, יצחק בתוך הרחבה, זגורי בתוך הרחבה. והכדור הזה יש אל הפועל אקו. כמה שמנגה היום חלש וכמה שאלי כהן זקוק אליו. התמונות האלה בעצם מדברות הכל, עוד סיגריה, עוד מבט ימינה, שמאלה, אין כנראה תקווה מהמגרש כי השעון אומר עוד 4.5 דקות לתוספת הזמן, 2-2 עדיין מוריד כרגע את הפועל רמת גן לליגה הלאומית, והמחזור האחרון בשבוע הבא, המחזור האחרון ישאיר עוד מקום אחד בירידה לאוהדים של פעם. בירידה הקודמת שיחקו כאן עוד עודד אלקיים ויקיר שינה ודן רומן וצ'קנה היה, אפילו שלומי אדרי שהיום משחק בהפועל אילת. מה, עד עכשיו שיפוט מצוין של יעני. מחזיק יהיה טוב את המשחק, לא שזה היה משחק קשה, אבל שיפוט מצוין. אחרי לאקו תבצע חילוף אחד. הכניס למשחק את רועי לוי המגן. ראובן אל הרחבה. דדי בן דיין נוגח אל צ'קנה. רן יצחק! גורש במקום. עוד הזדמנות להפועל רמת גן, עוד הרמה של צ'קנה, נגיחה של רן יצחק, לא מספיק חזקה, יש הרבה שחקנים בחלק הקדמי של רמת גן. אז אמרנו ששתי הקבוצות האלה עלו יחד בתום עונת 2009, גם אלי כהן עלה אז יחד עם הפועל רעננה, גם הפועל חיפה עלתה, אבל היום אלי כהן
שרואה את קבוצת ההווה שלו ואת קבוצת העבר שלו ככל הנראה נפרד מליגת העל העונה הזאת. רועי לוי ייכנס, מי זה שיצא? אוהד קדוסי סוגר 150 משחקים, החלוץ הזה עם שער שהופך להיות שער ניצחון כנראה. קדוסי בן 27, בא לאקו מסכנין, ותראו מה הוא גורם לאוהדים של הפועל רמת גן. דקתיים עד תוספת הזמן, 2-1 להפועל אקו. כדור חוץ של סניר מישען מהפועל אקו, אוננגה הצרפתי מוצא את צ'קנה, צ'קנה מחפש את רן יצחק ואולי את בורגיץ', מוצא את בורגיץ', יציאה של גורש גבוה גבוה וקולט. דודו יסדר. זה עבירה של... לא הייתה פה שום עבירה, גורש מושך את הזמן וכבר יש לו צהוב אחד. כמה יועצים יש לאלי כהן ביציע? באר שבע מבססת את הניצחון שלה על הפועל חיפה, 2-0 לזכותה של באר שבע, יש לה 38 נקודות, היא נוסעת לנתניה בשבוע הבא. חצי דקה לתוספת הזמן, תגיד לי מתי אני יכול להתחיל להספיד עוד. לא, לא. איזה משחק הופך להיות נתניה נגד באר שבע בשבוע הבא. כמו שמודדים לשחקנים את המרחק שהם עוברים במהלך המגרש, אם הייתם מודדים לאלי כהן היום הזה עם מד, הייתם רואים שהוא עשה קילומטרים ארוכים מאוד מהספסל אל הקו, מהקו אל הספסל, שוב ושוב. 5 דקות תוספת זמן מעכשיו, 5 דקות. הקהל באקו לא אוהב את זה, 1,250 הצופים לא אוהבים את זה. אף אחד מהקהל של הפועל רמת גן, מ-250 הצופים שהגיעו מרמת גן, לא עוזב את האצטדיון כאן. כנראה שעם כל הכאב הגדול, הקהל הזה ידע עדיין לעודד ולדעת שיש מחר. זוהי הטבלה, דקות אחרונות של המחזור הלפני האחרון בליגת ווינר. הפועל רמת גן נפרדת מליגת העל עם 30 נקודות. האוהד האופטימי ממשיך להיות אופטימי ואני ממשיך לאהוב את זה. רועי לוי היה אצל אלי כהן בהפועל רעננה, עכשיו הוא באקו ועכשיו הוא יגרום למאמן לרדת ליגה. דקה עברה, 4 נותרו. למעשה, אם להיות ריאליים, הדקות האלה חשובות להפועל אקו יותר מאשר להפועל רמת גן, מאחר שגם שער עכשיו במשחק הזה לזכות האדומים לא יעשה להם שום דבר טוב, אבל יחמיר מאוד את מצבה של אקו. בן דיין, אוננגה, ראובן, מנגה, טאגה, לוי, בראון חילץ, אוננגה הצרפתי קדימה, גוטליב. שבתאי, טאגה,
צ'קנה, גורש קולט, ויובל נעים לגמרי לא שקט, הוא מתכוון עוד לבצע חילוף. החבר שלנו הקוף, אריה מליניה, נתן דטנר, האוהדים של הפועל רמת גן, ביום עצוב מאוד מבחינתם, קבוצה שלהם חוזרת אל הליגה ממנה היא באה, ואחרי שגם הבעלים מתכוון לעזוב את הקבוצה, יכולה להיות נקודת מפנה במועדון הזה. מרינקוביץ' יוצא, דימאקו פידליס הוא זה שנכנס, מסתיימות להם 4-5 דקות תוספת הזמן. הסתיים המשחק בבאר שבע, באר שבע ניצחה את הפועל חיפה לשתי הקבוצות האלה 38 נקודות. גם אשדוד הסתיים מול סכנין 1-1. אז סכנין להזכירכם עם הפרש השערים הכי גרוע בתחתית מינוס 18. שבוע הבא מול ביתר ירושלים, גם ביתר ירושלים עם 38 נקודות. אולי עכשיו בורגיץ', כדור נחטף על ידי סגיב כהן, חצי דקה לשריקה האחרונה, זבק חיימוביץ', גוטליב, ראובן רוצה כדור עונשין מ-11 מטרים, לירן ליאני לא שורק, ומעכשיו 15. יש כאן עבירה עוד? לא, נראה לי שלא. רוצה עוד מעט להגיד לך משהו על לירן ליאני ששורק את השריקה האחרונה. הפועל רמת גן יורדת לליגה הלאומית מחזור אחד לפני סיום העונה, אחרי ההפסד כאן 1-2 מול הפועל אקו. אלו התמונות הקשות של אוהדי הפועל רמת גן.